היום פגשתי אישה מופלאה, מדהימה. היא אומרת לי, כל פעם שבעלי מתנתק ממני, אני בטירוף. אני נכנס לעצבות, אני רודפת אחריו, אני משגעת לו את המוח. עד שהוא חוזר אליי. היא אומרת לי, את לא מבינה מסכנה, שהשם תן לה ניסים לפעות, היא אומרת לי, את לא מבינה לאיזה רמות אני מגיעה, באמת, היא ציירה לי מה קורה לגוף שלה מרוב צער. למה? זה בחירה. זאת בחירה? אמרתי לה, את חייבת את זה? לא הבנתי. מישהו מחייב אותך להיכנס לסטרס הזה בגלל בעלך? למה זה קורה לך? לא, אני לא יכולה, אני מתנתק מי, אין לי אוויר, אין לי חיים. אמרתי לה, לא. כאילו, מי אמר? מי אמר ולמה? אמרתי לה, נעים לדעת, תדעי לך שזאת בחירה שלך. אף אחד לא כופה עלייך. אף אחד לא גורם לך לזה. זאת בחירה אישית שלך, רק תהיה מודעת שאת בוחרת להיכנס לסטרס מטורף, כי בא לך להתנתק עכשיו, והוא בזאב והלך לטייל ביער. אמרתי לה, זה, קודם כל יש לגברים לפעמים צורך להתנתק, וזה טבע גברי, ותני לו לנשום, תשחררי. וגם אם הוא לא, כאילו, אני אומרת, פשוט לשים לב, אמרתי לה, שימי לב שאת בוחרת בזה. אל תגידי, זה משתלט עליי, זה מציף אותי. אני כן מסכימה שבשנייה הראשונה אנחנו יכולות להיות מוצפות. כאילו, קצת בלי שליטה. אבל שנייה אחר כך, זה כבר בחירה. אתם מבינות מה אני אומרת? כל דבר. כל דבר, כל דבר בחיים. אני יכולה, אני אומרת, אוי, קמתי מאוחר. זה בחירה שלי, לקום מאוחר. לא, לא, אני לא התעוררתי, אני ממש רציתי לקום. אם את רוצה לקום מוקדם, אם את בוחרת, את קמה מוקדם. מלבד הסגולה שיש להגיד לפני שהולכים לישון, אני רוצה לקום ב-6 בבוקר וזה וזה. אני אגיד לכם משהו. הסגולה, לומר לפני שאת הולכת לישון כמה פעמים, אומרים 3, אבל תגידי קצת יותר, אם את יכולה? כן. אני מחר בעזרת השם יתברך בעזרתך אבא קמה ברבע לשש. אני בעזרת השם קמה ברבע לשש. בעזרת השם אני קמה ברבע לשש. זה רעיון יפה. את זה לא בדקנו. הלוואי אני אקום ב9. בוא ננסה. שבת שבת. מה אני אומרת? אני לא מצליחה, אני אוכלת כל מה שמניחים לי. אין דבר כזה. את בוחרת לאכול את מה ששמים מולך. זה בחירה. שימי לב, ותגידי, אני בוחרת עכשיו לאכול. שימי לב שזה בבחירה. זה קשה. אבל אל תשליחי, כי הניחו פה עכשיו אוכל טעים, כי לינור פיתתה אותנו ורצתה שנשמין. סתם, היא לא רצתה, היא שמה רק ירקות פירות. מי הביא את העוגת שוקולד? לא לינור, סתם. אתם מבינות? אני רוצה לחיות שבטי בבית השם כל ימי חיי. כל רגע רוצה להזכיר לעצמי שיש לי את זכות הבחירה. וכשאני מכניסה את עצמי לבית הבחירה, אז החיים שלי הם אחרים. זה חיים של חירות. אתם מבינות? האדם הראשון, כשהוא חוטא, השם בא אליו ואומר לו, אייקה, נכון? איפה אתה? הוא מסתתר. הוא אומר לו, מה קרה? מה הוא אומר? האישה שלקחת עמדי. הולכים לאישה, מה היא אומרת? הנחש. חבר'ה, הבנתי, אתם לא יודעים לבחור בחיים. הנחש בוחר לכם, האישה בוחרת לך. אתה לא יודע, אין לך בחירה? אם אתה חושב שאין לך בחירה, אין לך מקום בגן עדן. החוצה. בית המקדש, בית הבחירה, זה לחיות בגן עדן. כשאת בוחרת, לא משנה באיזה ניסיון את בחיים, יש ניסיונות של הדור הזה, באמת, זה ניסיונות גדולים. בתוך הזויים, אכן, ניסיונות הזויים, מה שאנחנו עוברים, בתוך הניסיון, יש לך יכולת להכניס את עצמך לגן עדן, לבית הבחירה. כל אחת יודעת את זה פה. שבתוך הניסיון, את יכולה כאילו להרגיש שאת נגררת ומה נעשה וכך קרה, ואת יכולה להגיד, רגע, אני לא אשחזר את חטא אדם וחווה, זה קרה בגלל זה, זה קרה בגלל זה, זה קרה בגלל זה, לא, לא, לא.
יש לי יכולת בחירה בסיטואציה הקשה. הנה, אדם, הודיעו לו שהכבד שלו לא פועל, יש לו בחירה. האם הוא יעבור את השבועיים האלה עצובים, או שהוא ירקוד בטירוף, כמו שהרב אליהו אמר לו. בכל מקום אני יכולה, פשוט יש לי את הבחירה, להיכנס לבית הבחירה. חשבתי על זה, למה קוראו לבית המקדש בית הבחירה? למה זה, מה זה קשור? מה זה בית המקדש? למה אם אני מחוברת לבית המקדש, אני אשיג כל מה שאני רוצה בחיים שלי? למה? מה יש שם במקום הזה? יש שם את השכינה. יש שם את הכל.